לא, לא, לא. לא, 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 לא. איזה מזל, הוא תותח, אחי. אחי, כולם היו הולכים על המדיקו שהיה מציע. אל תדאג. מה איך עושים הפירמה עם תומצמים? תראה בו עוד! תראה בו! אתה פגע עושה אותו, מה? לא, הם רצו לכם, הם עשו רגיל. יכלתם לצאת בדיוק כמוהם. איזה מפגרים. אבל בגדול אין מצב ש... גם האנשים, אני צועק להם, מת, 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 יורים עליי. אין מצב, רחמנים מגיעים לשלוחה, לפה, יותר מהר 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 מהר. אל תגידו, לא, הם התחילו כולם, אבל אני התחלתי. אני לא נסלבק, יאללה, יצא! הם יורים על עצמם! כמה שם? לא לעלות לגרמה שנייה, רד מהר! לאן אתם עולים? רדו למטה. רד למטה. אין לך סיכוי בעולם, תסתכל. יש פה את המדינה שיש כמה אנשים, אני לא יודעת כמה אתם עושים לזה. וזה מסורם. תגיד אחורה עוד, יש פה את כלום עשור שלי. בסדר. נה, נבדת, נבדת, נבדת. I got some good shit right here, man. מה זה לא יותר אני חושב? זה לא קרה איתם גאה שלי לבד, גם אין לנו גאה שלי לבד. יואב! הם התחילו, תקשיב, אני לא מלא... תקשיב, הם הגיעו לפה, מה אתם?